סרטן המעי הגס היא מחלה הניתנת למניעה, וגם אם הדבר לא צלח, חשוב מאוד לגלות אותה מוקדם. מניעה וגילוי מוקדם של סרטן המעי הגס הם קריטיים, הם פשוט מונעים תחלואה ותמותה מהמחלה. מעבר להקפדה על בדיקות הסקר, חשוב לשים לב לכמה דברים. אם קיים סיפור משפחתי, הבדיקה מעכשיו היא רק קולונוסקופיה, היא לא צואה לדם סמוי, וחשוב להתחיל אותה מוקדם, מגיל 40 או 10 שנים מוקדם יותר מגיל האבחון אצל קרוב המשפחה. בנוסף, אם יש סימפטומים שמחשידים לקיום המחלה, כמו שינוי ברגלי היציאות, עצירות אבל לאו דווקא, כאבי בטן, דימומים, ירידה בתיאבון או במשקל, שנמשכים מעבר למספר ימים, חשוב לפנות מהר לבירור. וחשוב לזכור דבר נוסף, הדבר נכון בכל גיל. סרטן המעי הגס קיים גם בחולים צעירים.